מה קורה חבר'ה, ברוכים הבאים לסרטון חדש שלי אליה בונן. בסרטון הזה אנחנו הולכים לעבור על כל מיני וריאציות לפי דרגות של קושי עולות של שכיבות צמיחה. אז יאללה, בלי יותר מדי דיבורים, בואו נתחיל. טוב חבר'ה, תודה רבה שצפיתם בסרטון. אם אתם רוצים עוד סרטונים כאלה, תרשמו לי בתגובות, תעשו לייק, תשתפו לכל החברים שלכם. בכללי, תעשו סאבסקרייב עכשיו. יאללה, נתראה בסרטון הבא.